מה המצב חברים, כאן מיינד גיימר. היום אני אראה לכם איך להוריד GTA San Andreas. הורדה ממש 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 פשוטה, ולדעתי גם ההורדה הכי הכי מהירה, הכי הכי טובה. נתחיל. אוקיי, לפני שאתם מורדים את הטורנט, אתם צריכים את הפאוור ISO. את הפאוור ISO אתם בעצם מורידים פה, הקישור למטה. פה אתם מורידים, אם יש לכם 32 ביט, תורידו את זה. אם יש לכם 64, לי יש 64, אז תורידו את זה. אני כבר הורדתי ולכן אני לא יוריד. זה בעצם הטורנט, קישור שלו למטה, תלחצו על Get this torrent וזה יתחיל. אוקיי, זה בעצם הטורנט, נחץ קליק ימני, פתח תיקי המחילה. זה בעצם הזה של הפאוור ISO. אתם תלחצו קליק ימני, פאוור ISO, ועל זה. אם זה לא מופיע לכם, תלחצו על זה, ואז על זה. ואז יבקש ממכם או לכבות את המחשב או שזה פשוט יעבוד. ואז זה יופיע לכם. נלחץ על זה. נחכה איזה 5 שניות. אוקיי, הנה. עכשיו נלחץ על סטאפ. נלחץ על כן. אני אבחר אינגליש, אוקיי. יופי, נלחץ על נקסט. Next, I accept, next, yes, נשאיר את זה ככה, נחץ על next, next, כן, לא, פעם באה, אם אתם מענו, תחצו לא, כי זה סתם יפתח לכם את האינטרנט, תחצו על פה, תלחצו כן, next, next. עכשיו אני אעצור את הסרטון, אבל שתדעו לכם, תוך 10 דקות זה כבר ירד לכם, אני עוצר את זה כדי שלא תצטרכו לחכות. אוקיי, זה סיים להוריד, חזרתי אליכם, נלחץ על פיניש. נחכה, נצא מזה, נוריד את זה. ואוקיי, יש לנו כאן את המשחק. איך אני משחק אני כבר אראה לכם בגיימפליי. ביי.